שלום חבר'ה, בואו נדבר רגע על DNA. אני מתאר לעצמי שכולכם כבר יודעים שבכל תא בגוף שלכם תוכלו למצוא את ה-DNA שלכם, שהוא למעשה מולקולה אחת ארוכה שבתוכה נמצא כל המידע על איך לבנות אתכם. החל מצבע העיניים שלכם, הגובה שלכם ומספר האצבעות שלכם בכף היד, ועד לדרך שבה הלב שלכם עובד או הצורה שבה הקיבה שלכם מפרקת מזון. כל המידע שהופך אתכם למי שאתם נמצא בתוך כל אחד מהתאים שיש לכם בגוף. אבל בואו נחשוב על זה שנייה אחת לעומק. ה-DNA שלכם הוא סליל ארוך שמסוגל לכתוב, לקרוא ולערוך מידע. ואומנם המידע שנשמר עליו הוא מידע שקשור לגוף שלכם, אבל מי אמר שזה חייב להיות רק המידע הזה? אנחנו הרי חיים בתקופה שנקראת עידן המידע. אנחנו עסוקים כל היום בכתיבה, קריאה ועריכה של מידע. אנחנו שולחים מידע מצד אחד של העולם לצד השני בשבריר שנייה, ורק בשנת 2016 כלל התעבורה באינטרנט הגיע ל-1.1 זטה-בייט של מידע, שזה 1.1 מיליארד טראבייט, זה המון מידע. וכרגע כל המידע הזה נשמר בצורה אלקטרונית. אבל מה אם היינו יכולים להשתמש ב-DNA כדי לשמור קבצים? זה אולי נשמע כמו רעיון מופרך, אבל מדענים עובדים על הקונספט הזה כבר היום. למעשה כבר לפני 5 שנים מדענים הצליחו לאגור מידע ממוחשב בתוך מולקולה DNA סינתטית, ומאז הם רק הולכים ומשפרים את התוצאות שלהם. כשחושבים על זה, זה באמת רעיון כל כך מטורף. הרי קוד של מחשב הוא בסך הכל שורה ארוכה של 1 ו-0, בעוד שה-DNA שלנו מקודד בעזרת 4 חומצות גרעין, A, C, T ו-G, שזה בסך הכל גרסה קצת יותר מורכבת של שפה בינארית. בעזרת טכנולוגיה חדישה שקיימת כבר כמה שנים, מדענים יכולים לחבר את 4 חומצות הגרעין האלה זו לזו באיזה צורה שהם רוצים, וככה בעצם לקודד כל מידע שהם רוצים. השיטה הזו לקידוד מידע היא כל כך יעילה שברמת העיקרון יהיה אפשר לשמור את כל המידע שזורם באינטרנט בשנה אחת, 1.1 זטה-בייט של מידע, בגרם אחד של DNA. יש סיכוי טוב שבעתיד אנחנו נוכל לשמור את כל הידע האנושי במבחנה אחת. אבל בעצם, למה לעצור פה? הרי בעידן המידע כל אחד מאיתנו הוא הרבה יותר מהמידע שנמצא על ה-DNA שלו. גם האימייל שלנו, חשבון הפייסבוק שלנו, הטוויטר, האינסטגרם, כל אלה מרכיבים את האישיות שלנו ואת סיפור החיים שלנו. היום יש לכל אחד מאיתנו את האני הווירטואלי בנוסף לאני הפיזי. בזמן שפעם היינו מדברים עם אנשים והשיחות שלנו היו נעלמות באוויר או מקסימום נשמרות על חתיכות של נייר, היום כל מילה שלנו, כל תמונה וכל קובץ וידאו שאנחנו מעלים לרשת נשמר שם. יש לנו גישה לכל סטטוס שרשמנו אי פעם בפייסבוק וכל תגובה שאי פעם הגבנו באינטרנט. מה אם היינו יכולים לקחת את כל המידע הזה, את כל התמונות, מחשבות ורעיונות שעלינו לרשת ולשמור אותם על סליל של DNA? ומה אם היינו יכולים לקחת את הסליל הזה ולצרף אותו ל-DNA הקיים שלנו? מה אם כל תא בגוף שלנו היה יכול לשמור בתוכו גם את האני הפיזי וגם את האני הווירטואלי? ואם זה נשמע לכם כמו סיפור מדע בדיוני, הגיע הזמן שתשמעו על קריספר. כנראה אחד הפיתוחים הטכנולוגיים הכי חשובים, ואולי גם הכי מסוכנים, בתולדות המין האנושי. בשנות ה-80, מדענים יפנים גילו שלסוגים מסוימים של חיידקים יש מערכת מאוד יעילה להגנה מפני וירוסים. בכל פעם שחיידק היה מותקף על ידי וירוס, הוא השתמש במערכת שהמדענים כינו קריספר, שזה ראשי תיבות של זה. החיידק בעצם בולע את הווירוס לתוכו, והקריספר חותך חתיכה מה-DNA של הווירוס הזה ומצרף אותו לתוך ה-DNA של החיידק עצמו. ככה החיידק היה בעצם שומר לעצמו קלסטרון של הווירוס המסוכן. בפעם הבאה שהחיידק היה נתקל בווירוס כלשהו, הקריספר היה סורק את ה-DNA של הווירוס הזה ומשווה אותו לקלסטרונים ששמורים אצלו בזיכרון. אם הייתה התאמה בין ה-DNA של הווירוס הזה ל-DNA של אחד הווירוסים המסוכנים שנמצאים אצלו בזיכרון, החיידק ידע לתקוף אותו ולהשמיד אותו לפני שהווירוס יכול לגרום לו לנזק. ומה בעצם כל זה אומר? זה אומר שקריספר מסוגל לזהות, לחתוך ולהדביק חתיכות של DNA בצורה מאוד יעילה ומאוד מדויקת. ומה שהמדענים גילו הוא שקריספר לא עובד רק על חיידקים, הוא עובד על כל DNA, גם של בני אדם. כבר היום מדענים יכולים להשתמש בקריספר כדי לערוך DNA אנושי בכל צורה שבא להם. הם יכולים לחתוך גנים, להדביק גנים ולערוך את ה-DNA שלכם לפי בקשתכם. ואני לא מדבר על צלוחית במעבדה, אני מדבר על זריקת קריספר שהולכת ומשנה את ה-DNA שלכם תא אחרי תא. יש לכם נטייה גנטית לחלות באלצהיימר או בסכרת, פשוט תחתכו את החלק הבעייתי ב-DNA שלכם. רוצים עיניים ירוקות במקום חומות? פשוט תחליפו את הגן שאחרי על צבע העיניים שלכם. כל הדברים האלה אפשריים ברמת העיקרון כבר היום. הטכנולוגיה שמאחורי קריספר היא מדהימה, אבל כמו כל טכנולוגיה, אפשר להשתמש בה לטוב,
כמו למשל לרפא את האנושות ממחלות גנטיות, או להשתמש בה לרע, כמו למשל לתקוף רק בני אדם שיש להם גנים שמזוהים עם קבוצה אתנית כזו או אחרת. ההשלכות המוסריות מאחורי קריספר הן מטורפות, ואני ממליץ לכל מי שהנושא מעניין אותו ויש לו אנגלית ברמה יחסית גבוהה להיכנס ללינק בתיאור הסרטון ולשמוע את הפודקאסט שרדיו לאב עשו בנושא. לסיכום, הפוטנציאל בשמירת מידע על DNA הוא עצום. אם נגיע למצב שבו הדיסק הקשיח שלנו במחשב עשוי בכלל מחומר אורגני, נוכל תיאורטית לשמור את המידע למשך אלפי שנים בלי שנצטרך לעשות כלום. המידע על מולקולה DNA לא הולך לשום מקום, בניגוד למידע שנשמר בצורה מגנטית או אלקטרונית. אבל ההשלכות של התעסקות עם הקוד הגנטי שמרכיב כל אחד מאיתנו הן השלכות מאוד מסובכות ועלולות להיות גם מאוד מסוכנות. ועוד לפני שמדענים מתחילים לשחק לנו עם ה-DNA, כדאי קודם לשבת, לחשוב על ההשלכות האלה ולחוקק חוקים בהתאם. זהו, מקווה שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ייי, נשארתם. אגב, הקהילה המדעית בכל העולם מודעת להשלכות המוסריות של עריכת DNA אנושי, ורוב הצוותים בעולם נמנעים מהתעסקות עם הגנום האנושי, אבל בינתיים בסין המדענים עושים די מה שבא להם, ומדענים סינים כבר הודיעו שהם הצליחו לנקות DNA אנושי ממחלות גנטיות וליצור DNA של בן אדם שלא יסבול לעולם מאלצהיימר, סכרת ועוד שלל מחלות, אבל הם עצרו שם והחליטו לא להחדיר את ה-DNA הזה לביצית מופרית, או במילים אחרות, לא ליצור מזה בן אדם אמיתי. זה יפה מצדם, אבל מסתבר שהמדענים הסינים לא מחכים ששאר העולם יקבע להם חוקים מוסריים, ובתכלס אין שום דבר שיעצור אותם מלעשות מה שהם רוצים. או במילים אחרות, הולך להיות מאוד מעניין בשנים הקרובות. מציע לכם פעם בכמה זמן להיכנס ולרשום קריספר בגוגל ולראות מה יתקדם עם הנושא הזה. ביי!